פעם הולכו רבנו ורבי חכה, ועצרו בביתו של עני מרדכי. ביקש רבי חייקל שיברכו בשפע, רבנו סרב, אמר שתברך אותו לבד. ברכו רבי חייקל והם המשיכו לדרכם, לא עבר הרבה זמן והעני הצליח בעסקי העולם, עד שלא היה לו זמן לדבר עם אף אחד. יום אחד בדרכו קרא לו רבנו מהחלום ואמר לו, הסתכלת היום אל השמיים, הבט בחלום ותאמר לי מה אתה רואה. אני רואה עגלות וסוסים ואנשים רצים הנה והנה. ענה רבנו ואמר לו, עוד 40 שנה יהיה יריד אחר לגמרי, וכל מה שאתה רואה לא יהיה עוד, וגם אתה ואני לא נהיה. אז אני שואל אותך, מה אתה כל כך בהון או מוטרד, שלך אפילו זה מה להסתכל על השמיים? לא עבר הרבה הצליח בעסקי העולם, והעני הצליח בעסקי העולם, עד שלא היה לו זמן לדבר עם אף אחד. יום אחד בדרכו קרא לו רבנו מהחלום. יום אחד בדרכו קרא לו רבנו מהחלום. הסתכלת היום אל השמיים, הבט בחלום ותאמר לי מה אתה רואה. אני רואה עגלות וסוסים ואנשים רצים הנה והנה. ענה רבנו ואמר לו, עוד 40 שנה יהיה יריד אחר לגמרי, וכל מה שאתה רואה לא יהיה עוד, וגם אתה ואני לא נהיה. אז אני שואל אותך, מה אתה כל כך בהול ומוטרד, שאינך אפילו זה מה להסתכל על השמיים? וגם אתה ואני לא נהיה. אז אני שואל אותך, מה אתה כל כך בהול ומוטרד, שאין לך אפילו זמן להסתכל על השמיים?